עם השר לביטחון פנים, חבר הכנסת אמיר אוחנה. שלום, ערב טוב לך. שלום משה, וערב טוב למאזינים. מה מדאיג אותך יותר, התחקירים של קלמן ליבסקינד על מערכת המשפט, או הדברים שאתה אומר אתמול על כך שאתה חושש מפני פגיעה בראש הממשלה? שני הדברים הללו מדאיגים אותי, אבל יש דבר אחד שמדאיג אותי יותר משניהם, גם יחד. התפשטות נגיף הקורונה. אנחנו במקום לא טוב, אנחנו חייבים, אני אומר את זה לציבור, אנחנו כציבור, וזה לא חשוב אם כרגע מדברים על דתיים, חרדים, חילונים, ימנים, שמאלנים, כולנו להתעשת, להבין שקורונה זה לא שפעת, שזו מחלה שמתו ממנה, עד כה, מאות אלפי אנשים ברחבי העולם. יש מדינות בסדר גודל שלנו שיש שם אלפים רבים של מתים, ואנחנו בכיוון לא טוב. למה? אנחנו שהובלנו בפעם הראשונה, והנתונים הללו מעידים על כך שאין הקפדה על ההוראות, על ההנחיות. אני חושב שאנחנו עדיין לא הפנמנו שהמסכות נועדו גם לשמור עלינו, אבל גם לשמור על זולתנו ועל האנשים היקרים לנו, האנשים שאנחנו אוהבים. כנ"ל כללי הריחוק, כנ"ל ההתקהלויות, ואנחנו רואים בהפגנות הללו התקהלויות של אלפי אנשים לפעמים, בלי שום הקפדה על הנחיות, בלי שום הקפדה על ריחוק, בלי שום הקפדה על מסכות. שאלת אותי מה מדאיג אותי, זה הכי מדאיג אותי. למה היכולת שלנו הצטמצמה להילחם מהפעם הראשונה לפעם השנייה? כי הציבור לא ממושמע, או כי הממשלה הזו מסורבלת, שמה רגליים אחד לשני ולא מסוגלת לקבל החלטות נדרשות? תראה, ההחלטות בגל הראשון באמת היו קשות, כואבות, חותכות ויעילות, וראינו את התוצאות, ובאמת היינו במקומות המובילים ביותר בעולם, לטובה אני אומר את זה. היציאה מהגל הראשון הייתה כנראה מהירה מדי, בעיקר כשזה נוגע, אני חייב להגיד לך, לאולמות אירועים. שם ראינו המון תחלואה והיציאה הייתה מהירה מדי. דבר נוסף, שאם אתה מבקש ממני ביקורת עצמית על הממשלה, אז אני כן אומר אותו, התיווך של המידע לציבור דרוש שיפור מיידי ומהיר ומשמעותי, משום שההחלטות דווקא כן מתקבלות על בסיס של נתונים, על בסיס של נתונים מהארץ, מהעולם, אחרי שעות רבות של דיונים גם במשרד הבריאות שמביא את המלצותיו לממשלה, וגם בממשלה מרגע שההמלצות וגם בוועדת הקורונה? אליה. אני לא חבר בוועדת הקורונה, אז אני לא יודע מה קורה שם. למה אני מתכוון לעובדה שאחרי שיש דיון ארוך בממשלה ומתקבלות החלטות בעיפת שאשא ביטון והופכת את ההחלטות הללו, והיא חברת מפלגתך. אז תראה, אנחנו צריכים לזכור, אנחנו כולנו נכנסנו יחד כדי להקים ממשלה שתיאבק קודם כל בקורונה, ואחרי שלוש מערכות בחירות שגם כחול לבן וגם הליכוד היו ניציים ולעומתיים מאוד, אלה לאלה ישבו שני ראשי המפלגות, החליטו על הקמת ממשלת אחדות, הצטרפו אליה נוספים, זה היעד הראשון. לא יכול להיות שאחרי שהם מקבלים החלטות, באמת כל השרים מביאים את השקפותיהם לידי ביטוי, משרד הבריאות מביא את השקפתו לידי ביטוי, אנחנו נקבל בכנסת תרפוד של ההחלטות הללו. ואני אכן חושב שכל חברי הכנסת כולם צריכים להירתם למאבק הזה ולקבל שאנחנו כולנו בכפיפה אחת, כולנו צריכים לשלב ידיים במאבק הזה ולנצח אותו. טוב, בוא נדבר על מה שקורה במשטרה. קודם כל שאלה כללית, לפני שנרד לפרטים. אתה מרגיש שאתה כשר לביטחון פנים מצליח להטביע חותם במשטרת ישראל ברוח שולחך? שולחך, אני לא מתכוון לראש הממשלה, אלא אני מתכוון לבוחרי הליכוד, הבוחרים שמצפים להשפיע. יפה, אז אני חודשיים בתפקיד, בוודאי שעוד לא הטבעתי חותם. אני לא מתיימר להטביע חותם בתוך חודשיים, גם במשרד המשפטים לא עשיתי זאת, אבל אני מתכוון להטביע חותם, ואני מתכוון לשפר את הדרוש שיפור ולתקן את הדרוש תיקון. אם אנחנו מדברים על האוכלוסייה החרדית, אז הגיעו אליי בשבועות האחרונים קריאות רבות מהציבור החרדי, שאני מאוד קשור לו ומאוד יקר לליבי. אני לא אומר את זה כמס שפתיים, מי שמכיר אותי
יודע כמה אני קשור לציבור החרדי, גם בקשרים חברים, גם בקשרים משפחתיים. דיברו על אכיפה בררנית, על אכיפת יתר, דיברו על הפעלת כוח. נכנסתי לעובי הקורה, ואחרי פגישות שהיו לי גם עם שרים וחברי כנסת, גם עם ראשי רשויות ונבחרי ציבור, גם עם חלק מהעיתונאים ומובילי דעת הקהל, החלטתי על שורה של פעולות, בראשם מינויו של ניצב בדימוס אריק יקואל, שהוא גם החרדי הראשון שהגיע לדרגה הזו במשטרת ישראל, להיות היועץ שלי לעניין הזה, יחד שיעמוד בראש צוות שיתווך בין האוכלוסייה החרדית לבין המשטרה ויטייב את פעילות המשטרה בפרט מול האוכלוסייה הזאת. אני חושב שמי שיש לו חושים חדים רואה כבר בימים האחרונים תחילתו של שיפור. אני לא יכול להבטיח שיהיו אפס תקלות, אבל בוודאי יש פחות תקלות מאשר היו בשבועות האלה שקיבלתי את הפניות. אני באמת מתכוון, כמו שאמרת, להטביע חותם, אבל אני חושב שזו ציפייה לא הוגנת שזה יקרה בתוך חודשיים בתפקיד. טוב, אתה יודע, לפחות התחלה. יש בימים האחרונים ואי אפשר לא להתייחס אל העניין הזה. הפגנות, תכף נדבר על ההפגנות עצמם, אבל קודם כל בהתייחסות של המשטרה, שבו, ואני מניח שגם אתה ראית את ההשוואה בין הודעות המשטרה בהפגנה אחת לבין הודעת המשטרה, דוברות המשטרה, באותה עת בהפגנה אחרת. פה מכילים ומאפשרים את חופש הביטוי וחופש המחאה, זה בהפגנות בתל אביב ובלפור, אבל בהפגנות חרדים בירושלים ובית שמש, המשטרה פועלת בכל האמצעים. תחושה של איפה ואיפה בלשון המתה. תראה, אני לא אתייחס להודעות דוברות, אני אתייחס למה שקורה בפועל. מה שקורה בפועל הוא שגם בתל אביב וגם בירושלים, ההפגנות, מרגע שגלשו מההפגנות לאנרכיה ולפעילות בלתי חוקית ואלימות, זכו למענה חזק מצד המשטרה. למשל, בהפגנה בשבוע שעבר שהפעילו את המכתזית, אותה מכונית משטרתית שמתיזה מים בזרם חזק כדי לפזר הפגנות, אז שאלתי, מתי בפעם האחרונה עשו שימוש במכתזית? והתשובה הייתה לפני יותר משנה, כלומר, בכל הפגנות החרדים לא השתמשו בכלי הזה, אבל בהפגנה הזו כן השתמשו, כנ"ל בפרשים ובהפעלת כוח. אז בפועל אני רואה שהמשטרה כן פועלת מול כל הציבור, מול כל מי שבעצם מפרים את החוק. נסתכל על מה שקורה בשטח. אתה לא רואה שום הבדל? אתה לא רואה שום הבדל בין היחס למפגינים בתל אביב או בבלפור ליחס למפגינים החרדים? אתה לא רואה יד קשה מדי לחרדים? ביקשתי לקבל נתונים למשל לגבי רישום דוחות על מסכה, כי אני ער לתחושה הזאת שיש אפליה כלפי החרדים בעניין הזה. נתונים מפורשים לא קיבלתי, משום שבדוח לא רשום חרדי, לא חרדי, אז אין יכולת לפלח האם החרדים מקבלים יותר או פחות דוחות משיעורם באוכלוסייה, אבל מהרושם שקיבלתי מהמפקדים, דווקא האוכלוסייה החרדית מקבלת פחות דוחות משיעורם באוכלוסייה, וזאת מסיבה טובה, משום שהאוכלוסייה החרדית הפנימה טוב יותר, כנראה בעקבות מאורות הגל הראשון, הפנימה טוב יותר את החשיבות של ההקפדה על המסכות. כן, אפרופו השר אוחנה, מה שאתה אומר על המסכות, בתל אביב וגם בבלפור, אלפי מפגינים ללא מסכות, מעבר לסכנה הבריאותית, יש פה גם בעיטה בחוק. אני שוחחתי עם מנכ"ל הבריאות לפני שעה קלה, ובאופן חד משמעי הוא אומר, מדובר במדגרות של קורונה. ושאלתי אותו, אז מדוע אינכם פועלים, על פי חוות דעתכם המקצועית, כדי לעצור את הדבר הזה? הרי הנגיף לא יודע להבדיל בין מפגין לבין מי ששומע הופעת רוק לבין מי שמתפלל במניין, הוא לא יודע להבדיל בין התקהלויות. מדוע אתם אינכם מביאים הצעה לממשלה, אני אתמוך בה בכל ליבי, אני כבר אומר, הצעה לממשלה שתגביל את כמות המתקהלים גם כשזה נוגע להפגנות? בוודאי שאנחנו לא היינו רוצים... כן, אבל אתה מדבר על התקהלות, אני מדבר, אוקיי, יש אישור להפגין, אבל המפגינים הללו צריכים להיות עם מסכות לפחות. אז אתה צודק ב-100%, גם כשכבר יש התקהלות, אני הנחיתי את המשטרה, ואני מקווה לקבל בזמן הקרוב נתונים גם, לראות שהמשטרה אוכפת גם בהתקהלות הללו, ורושמת דוחות למי שבלי מסכה, ואוכפת הנחיות הקורונה. עוד פעם, אנחנו לא יודעים שהנגיף מספיק חכם בשביל להבדיל בין הפגנה לבין כל התקהלות אחרת. אז צריך לאכוף את זה גם שם.
אוקיי. בוא נדבר על תחקיר קלמן ליבסקינד, שכמעט הוביל, כמעט לפירוק הממשלה, אולי אני מגזים, אבל בוודאי למתח רב. תשמע, אתה בתפקידך הקודם שר משפטים, העלית, הצפת את הבעיות הללו של מערכת המשפט, ומסתבר שלא רק שהשופטים לא תלית שכולה תחלת, הם רחוק מהעניין הזה, מלאים ניגודי עניינים, בועחה אפילו דברים פליליים, הצהרות שקריות כסדר, תגובות שקריות, זו מערכת המשפט שלנו, ואתם הפקדתם את תיק המשפטים בידיים של אדם ששומר עליה ולא משנה מה היא תעשה. אין לי מילים כדי להביע את הערכתי הרבה לתחקירים של קלמן ליבסקינד, שעושה בעניין הזה עבודת קודש. אני חושב שהחשיפות שלו אמורות להגיע לכל הציבור. לצערי, אני לא רואה שהן מקבלות מספיק תעודה בערוצים המיינסטרימיים, הערוצים המרכזיים, שזה דבר שצריך להטריד את כולנו. כמו שאמרת, נגעתי בזה גם בתפקידי הקודם, אני גם נוגע בזה בתפקידי הנוכחי, ואני גם אמשיך לגעת בזה, כי זה לא עניין שנוגע רק לשר אחד או רק לחבר כנסת אחד, זה עניין שנוגע לכל הציבור הישראלי. יש בזה חומרה רבה. עכשיו, אחרי שלוש מערכות בחירות עקובות מדם, כמעט הייתי אומר, מלאות יצריות וקשות, ישבו שני ראשי המפלגות, גם הליכוד וגם כחול לבן, החליטו שעד כאן. יש לנו כרגע אויב משותף, האויב הזה הוא כרגע הקורונה. זו כרגע המלחמה שאנחנו מנהלים, ובלי לנסות לעבוד יחד, אני מודה שזה לא תמיד מצליח, וזה בוודאי לא נראה שזה מצליח, אבל בלי לנסות ולעבוד יחד במשותף כדי להיאבק בהתפשטות הנגיף, כדי לנצח את המחלה, אנחנו פשוט נגיע למה שהגיעו מדינות אחרות, לאלפי הרוגים. אז אתה אומר, כרגע אנחנו מוכנים לשבת בשקט, לספוג בדומייה את מה שקורה במערכת המשפט, בגלל שהקורונה היא החשובה, אבל זה אומר שיום אחרי הקורונה, אתם צריכים כבר לקבל החלטות, האם ממשיכים בממשלה הזו? לא, קודם כל, אנחנו ממש לא יושבים בשקט, איפה שיש לנו ביקורת, והנה אני אומר לך אותה כאן, השופטים נגועים עד צוואר, לא כל השופטים, אבל חלק מהשופטים, חשף את זה קלמן, נגועים עד צוואר בניגודי עניינים. זה דבר חמור במקום. אני חוויתי את זה על בשרי, כששופט העליון מני מזוז תרפד ובלם כל יוזמה וכל רעיון שהבאתי. איכשהו באורח פלא, כל התיקים שעתרו נגדי התנועה לאיכות השלטון, הכל התנקז אליו. זה שופט שעמד ברעיון עיתונאי מעל במה בכנס חיפה למשפט ציבורי. אני לא זוכר הרבה שופטי עליון מכהנים שמתראיינים, כן? זה גם כן דבר שצריך לבדוק אותו. ואמר כמה זה בעייתי שיש שר משפטים לעומתי למערכת, כמה זה מציק ומטריד. זה שופט שאמור לדון בעניינים שקשורים אליי, ואני צריך לצפות ממנו להגינות וליושר, בוודאי שלא. אבל אני אומר עוד פעם, אנחנו כרגע מנהלים מאבק בינלאומי, אפילו לא לאומי, בינלאומי, שהוא יותר חשוב מהכל. ואחרי שזה יסתיים, תצטרכו לתת את דעתכם האם להמשיך בממשלה הגרועה הזו? לא, תראה, נחתם הסכם ואנחנו מתכוונים לקיים אותו, אבל אנחנו לא מתכוונים לוותר על המאבקים שלנו, אגב, גם תוך תקופת הקורונה. מה, אנחנו ממלאים פינו מים? הרי אמרתי אצלך כרגע ברעיון דברים מאוד מפורשים, מאוד חמורים, מאוד קשים, אמרתי את זה גם בימים האחרונים ברעיונות אחרים. אנחנו לא ממלאים פינו מים, אנחנו רק אומרים, האם לו נלך למערכת בחירות רביעית, זה יביא לאיזה שיפור במצב הזה, והאם אנחנו נקריב את חייהם של אזרחי ישראל, שבוודאי ייפגעו מהקורונה, לו נלך למערכת בחירות כזו, הרבה יותר מאשר אילו נמשיך לעבוד במתכונת הקיימת, כדי לממש את האג'נדות, שיש לנו אג'נדות רבות ונוספות. כן. טוב, עד שאתם מדברים על כחול לבן ועל מה שקורה שם, בינתיים בליכוד גואש ורועש, אין שם שקט פנימי. דוד ביטן אומר הליכוד בשפל חדש, מיכל שיר אתמול אומרת, נתניהו צריך להתחיל להתאפס על עצמו, מה קורה אצלכם? קודם כל, הליכוד היא תנועה דמוקרטית, להבדיל מרוב התנועות האחרות, בוודאי כחול לבן לא יטיפו לנו, ולא, אני חושב, אף מפלגה אחרת, למיטב ידיעתי, לא מקיימת כבר פריימריז. אז אצלנו, מי שקובע מי יהיה ומי לא יהיה ברשימה ובאיזה מיקום, זה 130 אלף המתפקדים. לכן אנשים מרגישים יותר בני חורין להביע את עמדותיהם, גם כשהן לא מתיישרות לפי קו אבל הן מלמדות משהו, הטיימינג של הביטוי מלמד משהו על מעמדו של רועם.
אנסה לענות לך. אבל הדרמות שמנסים, מי שמחפשים בוודאי את טובתה של הליכוד במרכאות, לייצר כאילו יש מרד, כאילו יש פוטש, הן פייק ניוז. אין מישהו שמסוגל לעמוד, ויש מי שניסה דרך אגב, הוא ובס קשות, קוראים לו גדעון סער, אין מישהו שיכול לעמוד מול המנהיגות של נתניהו, לא בתוך הליכוד, וגם לא מחוץ לליכוד. ראינו את הדבר הזה, אנחנו לא מסתמכים על תחושות בטן, אלא על ניסיונות אמיתיים שהיו בשנה וחצי האחרונות, גם במערכות הבחירות, גם בפריימריז הפנימיים, ולכן אין לחשוש למנהיגותו של נתניהו, אנחנו כולנו רובנו, אתה יודע מה? רובנו, אתה צודק, אני מקבל את התיקון, מלוכדים מאחורי מנהיגותו, מגבים אותו, פועלים יחד, כדי להביא את ישראל להישגים, אותם הישגים שאליהם הגיע נתניהו בעשור האחרון. כן. אגב, שאלה אחרונה, כשאתה רואה את מצבו המשפטי של נתניהו, את עורכי הדין שמתחלפים, את בעיות המימון שלו, אתה עדיין אופטימי שהוא יזוכה בסופו של הליך? אני בטוח שהוא זכאי. אם הוא יזוכה או לא זוכה, זו שאלה אחרת. כי השאלה, מה יקרה בבתי המשפט, מה יחשבו השופטים, איך תתנהל התביעה, איך תתנהל ההגנה, אבל אני אמרתי בעבר ואני אומר שוב, יש פה תיק שהמציאו אותו, כן? זה עבירה שמעולם לא הוגש בגין הכתב אישום, לא בארץ, לא בעולם, זה לא קביל, זה לא מקובל, זה לא תואם את עקרונות הצדק והיושר, ובעיניי נעשה עוול גדול לראש הממשלה. אני מקווה מאוד שהוא יתוקן והצדק יצא לאור. אוקיי, השר לביטחון פנים, אמיר אוחנה, תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה לך, ושוב ערב טוב למאזינים. ערב טוב. מיד נשוב למהדורה המרכזית.